הקלטן שבכלל עשתה ביבואים בסרטון זה שאלות ותשובות. בפעם הראשונה. כאילו, לא באמת הפעם הראשונה הזאת, הפעם השנייה. למי שזוכר, ניסיתי לעשות לייב שאלות ותשובות, זה גם היה הלייב הראשון שלי, אבל אז מחקתי אותה בגלל מסתבר שקוראים לה אוריאל סבח, והוא לא כתב שאלות לגביי, הוא פשוט כתב דברים לא קשורים. הנה התגובות האחרונות שלה שאני זוכר. אתה יודע מה החלום שלי? יוצא בטרוביה. אילי עצנוע. צחוק, ננה בננה. מאוד נפגעתי מזה, אז אהבתי אותו. אז אני רוצה שהשאלות פה יהיו יותר נורמליות מאשר אוריאל סבח. ואני לא צוחק, הפעם זה הולך להיות יותר נורמלי. טוב, בוא נתחיל עם השאלה הראשונה. לך תבדוק אם יש מים בברז. נראה לך שזה לא באמת יהיה מים? זה 100% מים, נודר לך. מה שירה ילדי בקלטות כל שם שאת אוהב? קוראים לי ילד. תגיד, אני אוהב את השיר הזה, חג לי! טוב, החלטתי שהשיר האהוב עליי הוא ריקוד הציפורים מסבתא בשלד יסע מאשרי משחק הראשונים. עשיתי את זה למענך, החל. מתי אתה מעלה עוד DVDs וקלטות לארכיון האינטרנט? אוקיי, זו שאלה שאני רוצה לענות עליה ברצינות, כי אני יודע שאני מסביר את זה לכל אחד ששואל אותי מתי אני מעלה עוד קלטות ו-DVDs לארכיון האינטרנט. זה הדיסק און-קי האחרון שקניתי, והוא נתן לשים רק את הקובץ של שמול כיפות, והוא לא נתן לשים עוד קבצים. איזה דיסק און-קי מאפי. כל פעם כשאני רואה אותו, ישר בא לי לשבור אותו, אבל אני לא עושה את זה למען הקובץ של שמול כיפות שנמצא שם, הקובץ היחידי שנמצא שם. אז קיצור, הבנתם. מה הסדרה אהובה לך? יש איזושהי תוכנית שעשו בקנדה בצרפתית לגילאי 3-5, קוראים לזה קורנימוז. למי שלא מבין, מדובר בתוכנית שמדברת על כלבה שקוראים לה קורנימוז, שהיא וטרינרית שמטפלת בכלבים, ויש לה ציפור צהובה שקוראים לה זוזו, שחיה בשני ממדים, ממד האנימציה וממד המציאות. עכשיו, גם לקורנימוז יש חברים בני 4, קונגה הקנגורית, בגו הקוף, רפי הדביבונית. רפי זה שם של בן אבל. וטיבורון אמר, הסדרה עוסקת בחיי היום יום של בעיות של הילדים. אני רואה את הסדרה הזו בסדר, אני לא רוצה שאף אחד ידע על זה. הנה צילום שההורים שלי צילמו בזמן שראיתי את התוכנית. אני אוהב לראות קורנימוס. טוב! אמא, בואי לשמוח את המצלמה! תאר את שקרת הבוקר שלך. בואי תהיה להתחיל את הבוקר. הולך, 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 ניגש למקרר, פותח אותו, ובוכה מהדן שאני אוהב כדי לפתוח את הבוקר. או, יולו, אני אוהב. אופסי, הביתה שלי לא הייתה טובה. חברים, זה מה שנקרא כוח הבוקר. מה, קאט? מה זה? למה קרדיטים עכשיו? זה לא הסוף, יש עוד! על מה אתה מדבר, יא בלבלן שחלים אחד? אני מדבר על זה ששמת קרדיטים והפרעת לי! כמעט סיפרתי איך אני מתלבש ומצחצח שיניים וכל זה! אוקיי, אוקיי, כמה התבכיינויות, אלוהים ישמע! סליחה על התקלה. טוב, בכל מקרה, עכשיו רבים לי לבוש. את הבגנים אני בוחר לבד בעצמי, זה דורש הרבה הרבה סבלנות ו... רגע. מה אתה מראה את הסבל של החטיבה שלי? תעזר אותי מיד! את הבגדים אני בוחר לבד בעצמי, זה דורש הרבה הרבה סבלנות וגם אני חייב להיות מרוכז. ואחד שהתלבשתי חברים, אני הולך לצחצח שיניים! עכשיו נלמד, לוקחים מברשת, שוטפים אותה במים, גם את הכוס הזו נמלא במים, עכשיו לוקחים משחה ושמים ככה, שמים רק קצת ועוד פעם במים, ועכשיו מצחצחים בכל צד 5 שניות. תספרו בלב תוך כדי שאתם מצחצחים. עכשיו אחרי שסיימתם שוטפים, ועכשיו שותים את המים, לא בולים. תזכרו את זה על כל החיים חברים. ואז אני הולך ליד דלת הכניסה ונועל נעליים, אני לא באמת יודע, כשסוחים אני נעזר בריא שלי ותזיק, אני פשוט אקח אותו. עכשיו חברים, אני מוכן לצאת לחטיבה.
וככה למעשה נראה את שגרת הבוקר שלי. טוב חברים, זה הסרטון על השאלות והתשובות הראשון אי פעם בערוץ שלי. אם אהבתם אותו, אני אשמח אם תעשו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אני מקווה שלמדתם ממנו הרבה עליי ותכתבו תגובה טובה. ודרך אגב, אני רוצה לעשות את סרטונים מהסוג הזה, אז אני אשמח אם תגיבו בתגובות גם שאלות. תאמת שאני מתגעגע למעריצה שלי שכל הזמן חייבת לשנות את תמונת הפרופיל ושם הערוץ שלה. היא הרבה זמן לא הגיעה אצלי. אני מקווה שתגיבי, פליז. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, אכלתי פאי! רק רגע, אתם באמת חושבים שזה הסוף של הסרטון? אם כן, אתם טועים. לפני שאני מסיים את הסרטון, אני רוצה לחלוק אתכם פספוסים לסצנה שבה הקפיד נוחת על השולחן. תנו.